God damn, Nathan needs a break. זה כאילו מה שהתעשייה מחפשת. דוגמה נורא יפה. איך להצליח לשלוט ב-AI. דפק לכם את אחד מערוצי השיווק שלכם? ChatGPT או Gemini או Claude זה כמו הילד שלך. כמה זמן חסך לכם כל הסיפור הזה? הרבה מאוד זמן. אנחנו יכולים להיות בחוד החנית של העולם הזה. אני רוצה להגיד תודה רבה לגוגל פור סטארט-אפס, הבית החם, זה חשוב בחורף, הבית החם של הסטארט-אפים בישראל, שמארחים אותנו כאן. שלום לכולם וברוכים הבאים למגדלור, וידאו-קאסט הבינה שמשנה את השיווק. היום נמצא איתנו דני שוורץ, שתכף יספר על עצמו, אבל קודם כל אני אספר עליו, שדני היה סטודנט מצטיין שלי לפני בערך עשור. אם אני צריך לתת לו טייטל, הוא היה כנראה הסטודנט הסקרן ביותר שלימדתי אי פעם, ואני חושב שהוא נשאר כזה, לפחות ככה זה נראה מהשיחה המקדימה. אז הולך להיות לנו מאוד מעניין, ודני, אנחנו הולכים היום להתמקד, הפוקוס שלנו בפרק הזה, זה בעצם על אייג'נטים, כי דיברנו בפרקים הקודמים, נגענו בזה קצת, אבל אייג'נטים זה ה-day job שלך, נכון? אז תספר לנו קצת מה אתה עושה, ותספר לנו קצת על החברה, ונקפוץ פנימה. אז אני דני שוורץ, אני ה-Head of Growth באנזו. מה שאני עושה ביום-יום שלי, זה בעצם איך אני נותן ליותר אנשים שהם לא מהנדסים, את האפשרות, מנגיש להם את האפשרות לבנות סוכני AI, מה שנקרא רובוטים וירטואליים, שיעזרו להם לבצע כל מיני פעולות עסקיות, אם זה למצוא לידים, אם זה דברים שקשורים לתוכן, דברים שקשורים לאופרציה, כל דבר שבדרך כלל הם היו עושים או ידני כזה בצורה מניואלית, או משתמשים בכלי AI פשוטים כמו ChatGPT או Gemini, או מערכות כאלו, לעשות את זה בצורה אוטומטית עם סוכני AI. וזה גם one stop shop, נכון? לא צריך שום דבר חוץ זה one stop shop, אתה ממש יכול לעשות שם הכל למצוא לידים חמים מנישות מסוימות עד יצירת תוכן, יצירת אפילו וידאו, אנחנו משתמשים ב-VO3 של גוגל, וזה עושה, יש לזה אינטגרציות כמעט למלא מערכות, מעל 100 מערכות. גן עדן. כל מה שמשווק צריך, כל מה שמנכ"ל צריך בשביל באמת לצמוח מהר. בעיקר עכשיו אנחנו בתקופה מטורפת שמצפים מכל חברה להכניס מיליוני דולרים בשבוע, זה ציפיות של המשקיעים עכשיו עם כל הסיפור של AI. אז זה באמת מערכת שנותנת גם ללא מהנדסים אפשרות באמת לבנות סוכני AI עבורם ולהגדיל את התפוקה שלהם ואת העסק שלהם. מגניב. והיום הפוקוס שלנו, כמו תמיד, כמו בכל הפרקים שלנו פה במגדלור, אנחנו רוצים לשמוע על איך אתה, כמי שמתעסק הרבה מאוד במרקטינג של החברה, איך בעצם הבינה המלאכותית עוזרת לך סיפורי הצלחה, סיפורי כישלון, ועוד ועוד, ואנחנו ישר מתחילים עם ההצלחות. וההצלחה הראשונה שאני רוצה לשמוע ממך, שתספר לנו קצת יותר, זה הצלחה שוואו, שומעים אותה, רצה יפה מאוד בתעשייה, זה אותה פרסומת שייצרתם לבד ב$150 ו6 שעות, דייקתי? כן. הנדזון שלכם, וזה בעצם, לפי מה שאני מבין, חסך לכם הרבה זמן, חסך לכם הרבה כסף, וגם מביא לכם תוצאות. נכון. תספר לנו קצת מאחורי הקלעים, תן לנו קצת דברים שלא דיברת עליהם ברעיונות האחרים, תן לנו את הג'וס. אז אני אשמח. אז באמת רצינו ליצור, מה שנקרא, שהסנדלר לא ילך יחף, שבאמת נוכל ליצור משהו משלנו, ואז אני ומיקי, מיקי חסלבסקי, שהוא המנכ"ל של החברה, חשבנו איך אנחנו יכולים להציג את זה בצורה הכי טובה, ולהבין את הקשיים. אז כאילו חיפשנו את הדמות, ובאמת, כמו שאמרתי לך, על כל הנושא של מהנדסים, חיפשנו את המהנדס הזה. נייתן, שיושב כרגע בחברה, ומפילים עליו. גם לנו יש אחת כזאת. איך קוראים לה? קוראים לה אנה, והיא מעולה. היי, אנה. ויש לנו את הנייתן שלנו, שהוא בעצם בונה את כל האוטומציות לכל הצוותים האחרים, והוא משתמש בכל מיני מערכות למהנדסים. והוא קורס, בגלל שכל העבודה, כולם צריכים AI, סוכני AI עכשיו, אבל כל עליו. אתה אמרת לי בשיחה מקדימה, שבסוף מי שיודע לבנות אייג'נטים הכי טוב והכי נכון, זה מהנדסים. נכון, אבל הרעיון זה שכולם יכולים לבנות AI agents, אבל כרגע הטכנולוגיה שקיימת, היא קיימת בשביל מהנדסים. כאילו, אתה צריך להנדס שם הרבה מאוד דברים, אתה צריך להבין כל מיני סיטואציות שיכולות לקרות שבגללם האוטומציה תיפול, הסוכן AI ייפול, ובעצם זה היה ממש כזה מקום שמור בשבילם. וכל מי שלא יכל לעשות את זה, או שהוא היה ממשיך עם העבודה הרגילה מול הצ'אט ומול כל מיני מערכות
להשתמש ב10 מערכות בשביל ליצור איזושהי אוטומציה שחצי עובדת, או שהוא היה סוחר מהנדס. ולזכור מהנדס שיעשה את זה, זה סיפור מאוד מאוד יקר לרוב העסקים, בוא נגיד, הבינוניים גדולים. וגם אצל הגדולים יש capacity של עבודה. ככל שאתה גדל, אתה צריך יותר מהנדסים, הכל נהיה הרבה יותר מסובך. ועכשיו אני ממש שמח שאנחנו יכולים להיות בחוד החנית של העולם הזה, של בוא ניתן לכולם הזדמנות, וכל אחד באמת יכול לבנות סוכני AI, והמערכת מנגישה את זה פשוט. אז בוא נדבר על הפרסומת. ספר לי קצת על מה עשיתם, איך חשבתם, איך הגעתם כאילו אז עשינו כזה, זרקנו רעיונות, ואז אמרנו איך נבנה את זה. עכשיו היה לנו השקה מאוד מאוד קרובה, נשאר מספר ימים, ואי אפשר עכשיו להביא, בהתחלה כן רצינו אולי להפיק, להביא שחקנים, לעשות משהו יותר גדול, והבנו שאנחנו... תכננתם לעבוד עם אייג'נסי, תכננתם לקח חברת הפקה? היה דיבורים, זה עדיין לא התגמש, והגענו למצב שאנחנו צריכים לעשות את זה. היינו ממש בטיים קונסטריינט כזה. היה לכם מגבלת זמן? היה לכם מגבלת כסף? לא, המגבלת כסף זה לא הייתה העניין. המגבלה זה היה מגבלת זמן, וגם היכולת של חברת הפקה להבין מה אנחנו רוצים. זאת אומרת, אתה יכול לפנות לחברת הפקה גם שעובדת עם כל החברות הטכנולוגיות, בסוף היא לא תבין לגמרי מה אתה רוצה, את הבריף, וגם מה שאתה רוצה. אז אמרנו, מי הכי טוב שיעשה את זה? וזה גם העולם של AI, שסוכני AI, זה כאילו, הכי טוב שיבנה את הסוכן AI, זה אתה, כי אתה מבין מה אתה רוצה בסוף לקבל. אז התחלנו לעבוד, אמרנו, מה נעשה? אז התחלנו קצת לעבוד עם ChatGPT ועם Gemini, לחשוב על כל מיני רעיונות. ושהגענו לאיזשהו כיוון, אז אמרנו, איך נבנה את זה? אז יש את המערכת, אם אתה מכיר, של VO3 של גוגל. בוודאי. שאתה יכול בעצם לבנות סרטונים קצרים של 8 שניות, אז חשבנו איך יראו השחקנים, זאת אומרת, איך נייטן יראה. אז עבדנו גם עם ג'מיני, וחשבנו כל מיני, וגם מידג'רני, וחשבנו כל מיני דרכים למצוא את נייטן, איך הוא יראה. אז חשבנו שהוא יהיה כזה פרוע כזה, איך נראה מהנדס. כזה פרוע, חולצה כזה, workflow of rules, בחור כזה מגניב וזה. אז חשבנו איך זה יראה, מצאנו איך זה יראה, ואז חשבנו על הטייקים. על הטייקים ועל הדברים. אז קודם כל יצרתם את התמונה של איך נייטן נראה? יצרנו את התמונה של איך נייטן נראה, ואז בנינו סצנות. חשבנו כל מיני סצנות שיכולות להיות, ובנינו את הסצנות האלו. ואז הכנסנו את זה לקנווה, שזה התוכנת העריכה שהשתמשנו בה, לא איזשהו פרימייר, או איזושהי תוכנה מאוד מסובכת, קנווה שכל אחד יכול להשתמש. הכי נגיש שיש. הכנסנו את הסרטונים, וחשבנו איך לערוך את זה, והוספנו voice over, חשבנו איזה voice over שווה. שמנו כזה בחור קצת בריטי, קצת מגניב, שזה יראה כמו narration ממש ממש נעים. ואז התחלנו לחשוב אז היה לנו את התסריט, היה לנו את הבסיס של הסרט. את התסריט כתבתם את התסריט כתבנו עם הצ'אט ביחד כזה, אבל גם רעיונות שלנו וגם עם הצ'אט. מעולה, human in the loop. כן, ובנינו בעצם את התסריט. ואז אז ראינו, אוקיי, החלק הזה לא מספיק טוב, בוא נסדר אותו קצת. אז בהתחלה לא עשינו ישר, כאילו נייטן מקבל מזה, איזשהו כיוון אחר. אז אמרנו, הכיוון הזה לא עובד, בוא נעשה כיוון אחר. עם כל הדברים, ואת הסצנה הזאת שנייטן בא ומתעצבן, נמאס לי כבר מהחיים האלו, אני חייב לצאת לחופשה, אז היה לנו כל מיני רעיונות, ואז אמרתי, God damn, נייטן needs a break. כאילו לבוא בהכי אקסצנטריק, כי זה כאילו מה שהתעשייה מחפשת, גם הלינקדין מלא בסרטונים, כולם משיקים מוצר בזה, ואתה צריך לבוא עם המשהו המיוחד. אז זה היה כאילו שילוב של בוא ניצור בסיס עם AI, ואז בואו נכניס את הקריאטיביות שלנו, את הפאנצ'ים שלנו, וזה מה שזה יצר בסוף. זה דוגמה נורא יפה, כי באמת שילבתם פה כמה וכמה כלים של בינה מלאכותית, אבל זה נשמע שבכל אחד מהשלבים, אתם הייתם נורא, אתם, כאנשים, כבני אדם, הייתם מאוד מאוד דומיננטים. זאת אומרת, זה ממש הגשמתם את החזון של אנזו לצורך. כן, כל אחד, נגיד, מיקי מגיע מרקע, הוא בחור מאוד מאוד קריאטיבי. אני עשיתי פעם סרטונים, מצחיקים וזה. אז כן, אז היינו חייבים להכניס את האינפוט שלנו, וגם את החוש הומור שלנו. זאת אומרת, ה-God damn הזה, זה הגיע ממני. סצנה אחרת, זה הגיע ממיקי. אבל גם הכאבים של נייטן, אתה לא יכול להבין את זה אם אתה לא עובד בסטארט-אפ או בחברת הייטק. יותר חשוב בסטארט-אפ. כן. כי בחברה ענקית זה קצת שונה, אבל בסטארט-אפ שאתה מתכנת שאתה לבד שם, אתה נייטן לבד, החיים שלך מאוד קשים. ותוצאות, תספר לנו קצת. אז היה לזה, גם ביוטיוב היה לזה מעל 100,000 צפיות, הרבה צפיות, כמו שאתה הגעת אליי, היינו אצל דני רופ, אתה יודע, התרגשות בטלוויזיה וזה, וגם כתבות בוויינט, היינו בגלובס. אז קיבלתם הרבה earned media? הרבה earned media. וקיבלתם owned media? כן. ו-paid media עשית? נזכר בקורס לפני 10 שנים. ו-paid media עשיתם? עשינו paid קצת, אבל הרוב באמת הגיע מ-earned media, זאת אומרת, באמת זה זז בתעשייה, נגיד מה שהיינו אצל דני רופ בתוכנית, בערוץ 10, הם פנו אלינו בהודעה
בספורט כזה במערכת, באתר, וזה טבת. איך היה אינגייג'מנט, איך היה חשיפה? אז אנשים ממש אהבו את זה. דבר ראשון, האנשים שהם כזה בחברות ההייטק, אז הם אהבו את זה כי הם הבינו את הקטע. הם הבינו מה אנחנו מנסים להגיד. שזה היה מאוד מאוד חשוב, כי היינו יכולים לעשות פרסומת סתם. זה נפל על אוזניים מאוד... זה בעיה אמיתית. כאילו, אנשים רוצים לבנות את זה והם לא יכולים. כמה לידים זה הביא לכם? אני לא יכול להגיד... זה הביא הרבה מאוד לידים של אנשים, וגם חברות ממש גדולות שהגיעו לנו להתעניין, והם עכשיו בפייפליין שלנו ובתהליכים. זאת אומרת, זה ממש... זה נתן לנו את הבוסט הגדול הראשון של לקוחות באמת ממש גדולים. זאת אומרת, גם תדמית וגם פרפורמנס. כן. יפה. היה בזה הרבה היגיון. יפה מאוד. אוקיי, אני רוצה לקפוץ רגע אחד לאיזשהו סיפור אי-הצלחה. תספר לנו איזושהי דוגמה למשהו שניסיתם לעשות עם בינה מלאכותית, ווואלה, לא כל כך הסתייע. אז כמו שאתם מכירים, בינה מלאכותית, בבסיס שלה זה שאלות ותשובות. והמטרה של בינה מלאכותית זה לתת לכם תשובה כמה שיותר מהר. אז, אני מסביר את זה ברקע כדי שתבינו מה קרה באמת. אז ניסינו לפני כמה חודשים ליצור מנוע של cold emails, כאילו אימיילים קרים. תגיד רק מה זה אימיילים קרים? אימיילים קרים זה בעצם אימיילים שאתה שולח אנשים שלא מכירים אותך. שלא מכירים. בשונה מחמים. אימיילים חמים שאנשים שנרשמו אליך, במטרה להביא פגישות, בדרך כלל זה לפגישות, זה יותר מנוע של B2B. באמת רצינו להגיע מזה פגישות, גם פגישות של לקוחות וגם פגישות לפרטנרים, לאדם שמתעסק עם זה. אז היינו מורידים לידים ממערכת שנקראת אפולו, היינו מכניסים את זה מערכת של כל אימייל, חיממנו דומיינים, הכל כמו שצריך, ואת האימיילים עצמם, חיברנו את קלוד לתוך המערכת של האימיילים, במטרה שייצור את האימיילים וישלח. שקלוד יכתוב לכם את האימיילים, לשלוח ללקוחות שהם לא לקוחות, זאת אומרת, פוטנציאלים קרים שאתם לא מכירים. לא מכירים. אוקיי. ובנינו את זה, במטרה באמת שזה יעשה את זה. תכלס נראה כמו על פניו, כמו משהו שקלוד מסוגל לעשות. עקרונית כן. ונתנו לו פרומפטים די הגיוניים, זאת אומרת, לא משהו בקטנה. ושהתחלנו לשלוח בעצם את האימיילים, אז ראינו, דבר ראשון, ה-reply rate היה ממש נמוך, אבל חוץ מזה, היה לנו ספאם, כאילו, כל כך מטורף, כל כך הרבה אנשים הודיעו לו ספאם, שזה התחיל לפגוע לנו בדומיין, באימיילים החמים. עד לרמה שבעצם הפסקנו את הפעילות הקרה לגמרי, ועברנו לפעילות חמה. בעצם כי זה ממש פגע בנו. דפק לכם את אחד מערוצי השיווק שלכם, ההפצה, דפק לכם את זה לגמרי. כן, וממש טוב שתפסנו את זה בזמן, כי אחרת זה ממש פוגע. ומה למדתם כביכול אי-הצלחה הזאת? דבר ראשון, AI באופן כללי, בעיקר ב-ChatGPT ובקלוד, בכל המערכות האלו של השאלות והתשובות, זה מערכת שבאה לתת לך תשובה כמה שיותר מהר, ולאו דווקא את התשובה הכי טובה. נתת לי מקודם, עשית ככה, נתת מטאפורה מאוד יפה. כן, זה כמו ילדים. אז ChatGPT או Gemini או קלוד, זה כמו הילד שלך, אני גם הורה. אז אם אתה תגיד לילד שלך, מי אכל את השוקולד? אז כמובן שהוא יגיד לך את התשובה, אני. גם אם זה לא... לא אני. לא אני. כמובן הוא לא יגיד לך את זה, הוא לא יגיד לך... זאת אומרת, הילד שלך יגיד לך... הוא לא יתחיל להמציא לך סיפור שרלוונטי לסיטואציה, וזה יגיד לך לא אני. וזה מה שצ'אט המטרה שלו לעשות. המטרה שלו זה לדחוף לך תשובה כמה שיותר מהר. נכונה, לא נכונה. נגיד, אני פעם חיפשתי דמות בפמליה, הסדרה הישנה אותי, וביקשתי מה היה בפרק באנטראז', מה היה בפרק הזה? הוא הביא לי פרק בכלל לא קשור. לא קשור לכם. תעזוב אותי באמא שלך. תעזוב אותי, תן לי את התשובה. אוקיי. אז אתה צריך כאילו, אתה צריך לאמן, להסביר לצ'אט מה אתה רוצה, ולכוון אותו ממש ממש טוב, אחרת זה לא יעבוד. ודבר שני, זה שאתה צריך ליצור איזשהו תהליך מסוים, הרבה יותר נכון, שאתה שולח אימיילים קרים, או שאתה שולח Outreach, שאתה צריך ליצור, או כל דבר שאתה... אתה צריך ליצור תהליך שכולל בתוכו גם את היצירה שלהם. אז אנחנו נדבר אחרי זה. נכון. אבל מה שאתה למדת מכל הסיפור הזה, למדת שבינה מלאכותית, בכלים שכולנו משתמשים ומכירים, אי אפשר לעשות לה שגר ושכח, אי אפשר עכשיו להגיד לקלוד, תבנה לי עכשיו נוסח לאימיילים הקרים, או החמים, או הפושרים. אתה חייב, כרגע בעולמות של היום, של אם אתה עכשיו עובד רק עם קלוד, ואתה שואל אותו שאלות ותשובות, או שאתה מבקש ממנו לרשום לך פוסטים, או כל דבר שכזה, אתה חייב לבדוק. גם אם אתה רושם, אתה חייב לפקח, כל עוד אתה בונה את זה בצורה שבונים בה כיום. זאת אומרת, אתה באמת אומר לו, תבנה לי משהו, אתה נותן לו קצת כיוונים, ואומר לו, שגר ושכח. זה כרגע עדיין בעיה לעשות את זה ככה, אלא אם כן אתה באמת לומד how to tame it, איך אתה tame the beast, כאילו תתרגם לנו. איך להצליח לשלוט ב-AI. זאת אומרת, AI זה...
לאחוז את ה-AI בקרנב. AI, מה שנקרא, זה טינג'ר, זה ילד, הוא מנסה כל הזמן לרוץ, להביא לך תשובות, לרוץ כמה שיותר מהר, ואתה צריך ללמוד איך לקחת את כל הטירוף הזה, ולהשתמש בטירוף הזה, אבל לקחת אותו, להגיד לו, אתה תביא לי value, לא תביא לי מהירות. לפי מה שאני מבין, זה גם מה שאנזו, החברה שאתה חלק ממנה, גם עושה. זה חלק מהעבודה שלנו בעצם, זה ללמד אנחנו כמובן מחוברים להרבה מאוד כלים, והמטרה שלה בסופו של דבר זה להביא את המקסימום מ-AI, למקסם את ה-AI ולתת את התוצאות הכי טובות, שהאימייל שמקבל אותו מנהל שיווק שאתה מחפש כרגע, יהיה כמה שיותר פרסונלי, שיבין כמה שיותר את המעטפת של החיים שלו. ואנחנו באמת, אנזו זה אחד הדברים שהוא עושה ממש ממש טוב. אז אם עכשיו היית ניגש לבנות בעצם עוד פעם את אותו מערך של מיילים קרים, והיית עושה את זה באנזו, אז זה לא היה קורה. זה לא היה קורה, ועוד יותר, הייתי אומר לו, אחרי שאתה כבר בונה את זה, תעבור 3 מסכי גיהנום, שאתה אומר לעצמך, האם זה טוב, האם זה טוב. כאילו אתה צריך להעביר אותו באיזשהו, אני קורא לזה סקורינג, או נותן לזה לתת ציון לאימייל. כי אם אני עכשיו אקח אימייל שקלוד כתב, תלכו לקלוד עכשיו, תכתבו אימייל, תנו לו לכתוב אימייל, בסוף האימייל תיקחו את האימייל ותשאלו אותו מה הציון שאתה מביא לאימייל הזה מ-1 עד 10, כנראה יביא לזה 5. הבנתי. אפילו שהוא כתב את זה לפני דקה, כי הוא מנסה להוציא, ועד שלא תגיד לו, ואם תגיד לו נגיד, תעבוד יותר טוב, אז הוא יכין לך ואז יהיה 7. אז אתה חייב לשים הרבה מאוד שכבות של בדיקה, לפני שאתה בכלל משחרר משהו, מראה משהו ללקוח, אחרת תקבל דברים פחות טובים. אוקיי. בוא נעבור רגע אחד לחלק שנקרא טיפ לקולגות, והבנתי שגם בהקשר הזה, אתה לוקח אותנו לעולמות של האג'נטים. אני אתן דוגמה, אני רוצה לטוס בקרוב לפורטוגל עם המשפחה, וחשבתי איך אני בעצם בונה את החופשה שלי. אז הדבר הראשון שאנשים בדרך כלל ילכו, זה ילכו לצ'אט GPT, וירשמו, תמצא לי אטרקציות בליסבון. צורך הדוגמה, ואז הוא יביא לך כל מיני רשימות ליסבון, וזה יביא לך, לך לחוף ים, למרות ש10 מעלות בחוץ, ויביא לך, לך למועדון, למרות שיש לך 2 ילדים, אתה הולך לישון ב-6 בערב, השכמה בבוקר, ו-6 בערב אתה הולך לישון. ואז אני אשב ואני אדבר איתו, ואנחנו נעבוד שעה על הדבר הזה, ויכול להיות שיצא משהו, ויכול להיות שיצא שום דבר קרוב הסיכויים, ואני אסיים עם זה. אבל זה בדרך כלל איך אנחנו עובדים. השיטה שסוכני AI עובדים, זה בעצם בשיטה של תהליכים. זאת אומרת, קודם כל אתה צריך, אפילו אם אתה בא ל-Chat GPT, אתה בא לאנזו, אתה בא לכל מערכת AI, אתה צריך לתת לו קונטקסט מסוים. עכשיו, הקונטקסט יכול להיות או בזה שאתה מזין לו, תקשיב, יש לי 2 ילדים, תקשיב, אני נשוי, תקשיב, הילדים הולכים לישון בשעה כזאת וכזאת. עוד בפרומפט אתה כותב. עוד בפרומפט, הפרומפט אתה בונה אותו, שאתה בונה אותו בשלבים, אתה אומר לו סטפס. סטפ 1, תשאל אותי את הקונטקסט. סטפ 2, תשאל אותי על אשתי ועל הילדים. זה אופציה אחת, באנזו אתה גם יכול ממש לבקש ממנו ללכת לאינטרנט ולסרוק הכל ולהביא את התשובות לבד, אבל גם ב-Chat GPT אתה יכול פשוט לבוא, לרשום לו את זה בשלבים. אז תן לו את זה, תן לו את זה, תן לו את זה, תסביר לו את הדברים שיכולים להיות, תסביר לו איפה אתה ישן, ואז תן לו לעבוד, תן לו להביא תוצאות לבד. אבל לפני שהוא מראה לך תוצאה אחת, אתה אומר לו, תבנה scoring system, תן לי ניקוד. תגיד, אם יש שם יותר מדי מדרגות, אז לא טוב, אז תוריד ניקוד. אם יש יותר מדי עליות במקום הזה, תוריד ניקוד. אם הדבר הזה נסגר ב4 ואני צריך ב6 להיות להרדים את הילד שלי במלון, אז אתה יכול ממש ליצור את כל אני מבין מה שאתה אומר, דני, אבל אני אומר לעצמי, כאילו, אנחנו לא חושבים על הכל, בשביל זה יש לנו את הבינה המלאכותית. אז השאלה, האם אפשר לבקש? אז אפשר לבקש מהבינה המלאכותית להבין לבד מה החיים של אבא עם 2 ילדים שנוסע לפורטוגל, ועוד יותר... ועל סמך זה, בוא נדייק רגע את הפרופ. ועל סמך זה אתה יכול באמת לבנות את התוכנה הזאת. תבנה לי על סמך אבא שנוסע עם 2 ילדים. זוג הורים שנוסעים עם 2 ילדים, בגילים כאלה, לליסבון, באביב, תבנה, אתה כותב לו בפרופ, תבנה לי את התוכנית השלמה. אבל תן לי גם את הפילטור. את התהליך ואת הפילטור שלה. ועוד יותר, ככל שזה יותר AI agents ואתה יוצא מעולמות של בינה מלאכותית רגילה, אתה יכול גם להגיד למערכת, לצורך הדוגמה באנזו, אבל גם כל מערכת AI, אתה יכול להגיד לה, תעברי על כל טיול אי פעם שעשו 2 הורים עם 2 ילדים באינטרנט, מהמיליארד בלוגים שיש באינטרנט על טיולים, ובליסבון ובאופן כללי על כל התהליכים, ותבני לי את התוכנת פילטור הזאת, ורק שהתוכנית היא 100 מתוך 100 או 95 מתוך 100, תראי לי אותה. אז אני לוקח מהטיפ הזה לקולגות 2 דברים. אחד, זה באמת לא תמיד נכון
לנהל פשוט שיחה של הלוך וחזור פינג פונג, אלא מראש לנסות לבנות את המתאר. אגב, ביחד עם אפשר לנהל איתו שיחה על התהליך, על בניית התהליך. ברור התהליך, אבל... ועוד דבר שאני לוקח מהטיפ הזה, זה גם את נושא המערכת דירוג. כאילו ממש לייצר פה איזשהו הנחיה לבינה, לתת לך רק דברים שהם 100 או 90 ומעלה. 90 ומעלה, כן. ככה בכל דבר, האמת אני משתמש בזה, גם שאני שולח אימיילים, גם כל דבר. אני חייב לתת לו לדרג את עצמו ולהבין איזה, כי בפועל, כמו שאמרתי, תמיד הוא ייתן לך את 3 מתוך 10, ועד שתגיע איתו ל10 מתוך 10, זה מלחמה... זה אחלה טיפ. מעולה. אני רוצה עכשיו לעבור לחלק האחרון שלנו, שאנחנו קוראים לו בינה אישית, שבו אתה בעצם מספר על איזשהו משהו שאתה ככה משתמש בו בחיים האישיים שלך, למרות שהדוגמה שאתה הולך לתת לנו היא... זה חצי עבודה, חצי זה. פשוט החיים האישיים שלך קוראים בתוך המשרד. בין היתר, אתם כולם יודעים מה זה חיי הסטארט-אפ, אז זה לא חיים פשוטים. האגדה נכונה. אני אתן דוגמה מהעבודה, האמת אני גם משתמש בזה בבית עם אשתי והילדים, שרוצים להזמין איזה פיצה, כי יש עכשיו מלא פיצות באזור, בבבלי, ממליץ לבקר. אז יש לנו במשרד התלבטות לגבי מה אוכלים. זאת אומרת, כל אחד חושב, אני רוצה את זה, ולפעמים זה לוקח הרבה מאוד זמן, אנשים עד שהם מזמינים, עד שהאוכל מגיע, כל העיכוב הזה, לא רק אצלנו, בכל חברה, זה חתיכת סיפור. אז מה שבניתי... זה נהיה אישו, מה מזמינים בצהריים, זה חלק מהשגרת היום. 10:45, הבטן מקרקרת. כן. ואתה כבר... אני יכול להגיד לך שאצל עצמאים זה לא ככה. אצל עצמאים אתה... אני יכול לא לאכול עד 4 ולא לשים לב. אבא שלי חשמלאי, אז הוא היה עובד ככה עד 7 בערב, ואז ב7 בערב בא, אוכל 10 קילו קלמנטינה והולך לישון. אבל במשרד זה קיבוץ, אז אנשים רוצים לאכול ב12 כבר באחד, ולא יודעים מה להזמין, וכל התהליך הזה הוא מאוד מאוד מסובך. גם לוקח זמן, בוא. זה לא פרודוקטיבי. אז בניתי מערכת בעצם באנזו, אפשר ללמוד את זה גם במערכות אחרות, שבעצם חוקרת את כל המסעדות שיש באזור, חוקרת גם, שואלת אנשים בסלק אם הוא הביא אוכל, לא הביא אוכל, בשביל לדעת כמה זמן יש למערכת. זאת אומרת, אתה לא יכול להזמין פוקה מהחשמונאים, אנחנו בנמל. כן. אתה יכול להזמין, לא יודע, מפו סושי, שזה נמצא, סליחה לפרסומת קטנה. זה בסדר גמור, זה לגיטימי. אבל... הם ישלמו על זה. אתה יכול להזמין מפו סושי, שזה 10 דקות ממך. ואז בעצם מנתח את זה, מביא את המנות שאנחנו רוצים בשעה שהגיונית לזמן שאנחנו אוכלים בדרך כלל, ואנשים פשוט אומרים, זה המנה, נכנסים לוולט ומזמינים. כרגע זה לא מחובר עדיין לוולט, אבל אם הם ישלמו אני אשמח. אבל באופן כללי, ככה אנחנו בעצם יודעים... כמה זמן חסך לכם כל הסיפור הזה? הרבה מאוד זמן. וריבים גם. כן. Bad energy. הרבה מאוד זמן בשביל להבין את הדבר הזה. אני אתן גם דוגמה, ככה אני אכניס את זה. אני הייתי במילואים הרבה זמן, לא דוגמה שלי. והיה לנו איזה מתכנת איתמר, שהיה בצוות שלי, שהוא בנה מערכת AI לרשימות שמירה. שהוא יודע מי מגיע, מי נמצא, כל הדברים האלו, וככה הוא בנה מערכת שמתעדכנת באופן עצמאי עם AI, וזה חסך לסמלים, עכשיו הסמלים לא מה לעשות. זה גם דבר כזה יכול לחסוך חיי אדם. נכון. זה מאוד מטורף, והוא יצר את זה, וזה היה ממש מגניב, וזה באופן כללי, כל העולם הזה של להבין קונטקסט, להבין מה קורה, ולהציע לך את ההצעה הנכונה בזמן הנכון, זה AI Systems. אוקיי, אז דני, קודם כל, תודה רבה. שמחה. ממש כיף להיפגש אחרי כמעט עשור. נכון. ולראות גם את כל הדרך היפה מאוד שעשית. ותודה לכם שהייתם איתנו, שהקשבתם ושצפיתם, ונתראה בפרק הבא. נהדר, תודה רבה.